בקיץ 1991, כמעט 5 שנים אחרי שנפל בשבי הנווט רון ארד, ולאחר שהמאמצים להביא להתקדמות בפרשה זו לא צלחו, הוחלט במערכת הביטחון לייצר קלף מיקוח יקר ערך על ידי חטיפת בכיר בחיזבאללה. 3 יעדים עמדו על הפרק. מזכ"ל החיזבאללה, שייח' עבאס מוסאווי, סגנו חסן נסראללה וסגנו השני סובחי טופיילי. בישראל חיכו לביקור של אחד מהם בשטח שמדרום לנהר הליטני, משם קל יותר לבצע חטיפה. מידע מודיעיני שמתקבל באמן מצביע על כך שעבאס מוסאווי צפוי להשתתף באזכרה השנתית של בכיר חיזבאללה ראר'ב חרב, שחוסל בידי ישראל בשנת 1984, שתתקיים בכפר ג'יבשית. יום ראשון, 16 בפברואר 1992, השעה 9 בבוקר. מזלת של צהל צורק את ציר החוף מביירות ועד גדת הזהרני בניסיון לאתר את שיירתו של מוסאווי, אך לשווא. בינתיים בחמל בקריה בתל אביב, שם יושב ראש אמן אורי סגי, זורם מודיעין שמצביע על כך שהנכבד הגיע לדרום. עדיין אין ודאות מלאה לגבי זהותו של הנכבד. המזלת מופנה לסרוק את הכפר ג'יבשית. 10:30, תהלוכה ענקית עושה את דרכה לעבר בית התפילה. בין היתר נצפים שם רכבי אבטחה של חיזבאללה וגם שיירה חשודה כשיירתו של מוסאווי, 2 ריינג' רוברים ושני מרצדסים, אך הימצאותו שם עדיין אינה ודאית. 12:00, הרמטכ"ל רב-אלוף אהוד ברק שב ללשכתו לאחר שנכח בישיבת הממשלה בירושלים ומתוודע לראשונה לתהליך שנרקם באמן. חשוב להזכיר שבשלב זה מדובר בתרגיל בלבד. 13:00, בג'יבשית מסתיים טקס ההזכרה והשיירה נעה לכיוון בית הקברות. מידע מודיעיני נוסף שמתקבל מחזק את הערכה שמוסאווי נמצא במקום. 14:00, ראש אמ"ן אורי סגי והרמטכ"ל ברק חושבים על אפשרות להפוך את התרגיל לפעולה מבצעית. ויורדים להתייעץ עם שר הביטחון משה ארנס ומציגים בפניו את פני הדברים. ארנס מתלבט ומבקש ודאות גדולה יותר לגבי מקום הימצאו המדויק של מוסאווי על מנת למנוע פגיעה בחפים מפשע. 2:35, מעגלי ההבטחה סביב בית האלמנה חרב מחזקים את הרושם כי זהו אכן עבאס מוסאווי המבקר בבית. המעגל המודיעיני מתהדק עוד יותר, אך עדיין לא נסגר. בינתיים מנסים להשיג את ראש הממשלה יצחק שמיר כדי לידו על הפעולה, אך זה ישן את שנת הצהריים שלו בביתו בירושלים ואינו זמין. הזמן דוחק. 3:20, מתחילה יציאה של אנשים מבית האלמנה ושיירת 4 כלי הרכב החשודה מתחילה לנוע. הסבירות שעבאס מוסאווי נמצא בה גבוהה מאוד. יצחק שמיר טרם עודכן. 3:55, יצחק שמיר מגיע ללשכתו. הוא מקבל עדכון בין דקה על המבצע אליו מתוודע בפעם הראשונה ומאשר ללא היסוס. שיהרגו אותו, אומר. הרמטכ"ל ברק מקבל את האישור ומתקשר למפקד חיל האוויר. הם שלך, אומר לו. העוד ניתן. השיירה יוצאת מהכפר ג'יבשית ונעה באיטיות צפונה, מגיעה לצומת חרוף הסמוך, שם פונה שמאלה ועולה על הכביש הראשי שבין הבתיה לכביש החוף בגשר הזהרני. 16:00, השיירה מתחילה לפתח מהירות ופותחת פער של כ-150 מטרים בין רכב לרכב. ריינג' רובר מקדימה, ריינג' רובר מאחורה ושני מרצדסים בטווח. 16:10, השיירה מתקרבת לצומת הכפר טופחתא. ברשת הקשר ניתנת פקודת האש. מסוק אפאצ'י של חיל האוויר יורד טיל ופוגע במרצדס השני והופך אותו באחת לכדור אש. טיל שני נורה לעבר המרצדס השני אך מחטיא. המרצדס מנסה נואשות לברוח אך טיל נוסף מציג אותו והופך אותו למדורת אש. טיל נוסף נורה לעבר הריינג' רובר שסגר את השיירה ופוגע בו. הריינג' רובר הראשון בשיירה מנסה להימלט ומגיע לאזור גשר הזהרני, שם נפגע על ידי טיל נוסף. המשימה הושלמה.